בימים האחרונים אנחנו, לצערנו הרב, נחשפים להתבטאויות וכל מיני דברים שלא היו מעולם, הקלטות והתבטאויות נגד רבנים ונגד גדולי עולם, אנשים קדושי עליון. ואני רוצה לומר לנו, עם ישראל, לעצמנו, לכולנו, לכל החברים באופוזיציה שמשתמשים או באופוזיציה או בתקשורת, שמדברים בזלזול על הנושא של התורה, מדברים בזלזול על תלמידי חכמים. אני רוצה לומר, אנחנו צריכים להיזהר, אתם צריכים להיזהר. חכמינו אומרים בפרקי אבות, והווי מתחמם כנגד אורם של חכמים, תהיה תמיד באזור ולאורם של חכמי הדור וזקני הדור, כדי שתתחמם מאורם, שזה יגביה גם אותך. וכתוב בפרקי אבות ההמשך, והווה זהיר בגחלתן, שלא תחווה, שכל דבריהם כגחלי אש. וכאן בבניין הזה, אתמול בוועדת חוץ וביטחון, וברעיונות, מדברים על רבנים, על גדולי עולם, על אנשים טהורים, מדברים עליהם בצורה כזו, בצורה אחרת, מדברים על בני תורה, כולם, כל הציבור החרדי קיבל שמות, משתמטים, סיפורים, שקרנים, רמאים. את כל זה, אני אומר, היזהרו בגחלתם, אני אומר את זה לעצמנו. עם ישראל צריך זכויות. אל תזרקו את הטלית והתפילין. אל תיגעו ברוחניות שמייחדת אותנו מכל העמים האחרים, כי זאת הסיבה שאנחנו כאן. אין סיבה אחרת שעם ישראל שמר על עצמו והגיע לאן שהוא הגיע. היזהרו מגחלתם, היזהרו מגחלתם של תלמידי חכמים זקני הדור, היזהרו מגחלתם של אברכים שיושבים והוגים בתורה מבוקר עד לילה. אל תזרקו מהמדינה הזאת את הטלית והתפילין. זה הרי אסון לכולנו.